מה ההבדל בין האנשים האלה שמתי שאנחנו עומדים לידם מרגישים שאנחנו מתמלאים באנרגיה, לבין האנשים האלה שאנחנו רק נמצאים לידם ומרגישים שכל התדר שלנו יורד? אז ברור שיש לנו תקופות כאלה ותקופות כאלה, אבל כל ההבדל הוא בתדר שלנו. ואיך אנחנו יכולים לדאוג לזה שהתדר שלנו יהיה כזה שאנחנו מרגישים מלאים וממלאים אנשים אחרים? אנחנו מרגישים טוב וגורמים לסביבה שלנו להיות טוב. אז ממש ממש בקרוב הולך להיות כנס ממש מיוחד, It's a pleasure to meet your tether, של מארגנת מיכל מילגרום, עם 50 מרצים, 50 הרצאות שילמדו אותנו ויתנו לנו את הכלים ואת הכוח ואת המוטיבציה להתחבר לתדר שלנו, לשפר את התדר שלנו ולראות את האנשים האלה ש... It's a pleasure to meet their tether. אז גם אני הולך לתת שם הרצאה על ריפוי עצמי. אפשר להצטרף ממש בקישור הזה. תשלום סמלי לכיסוי הוצאות, ומחכה לנו באמת באמת כנס ממש ממש מדהים. בכבוד יום הולדת 50 של מיכל מילגרום. שווה מאוד להצטרף. אל תפספסו את זה.